טוב, אז איוש, אם תתעלמו מחושך, אני פשוט עצובה קצת מחבר שלי. זה משהו אישי אז אני לא אספר. ואני עכשיו בבית, חזרנו מההופעה. היה כיף ברמות. סליחה שתתעלמו מהקול שלי, אני פשוט קצת בכיתי מקודם, לא משנה. אז אני פה עכשיו בחדר. אני עוד מעט צריכה להיכנס להתקלח. בת דודה שלי ובני דודים שלי פה, הם שם בסלון, כפי שאתם שומעים אותם. סתמו, לא לצעוק! הערתם את שיה? מריאל! טוב. לא לצעוק בבקשה! יש לי עכשיו כאב ראש, כאבי בטן, ואני לא מרגישה טוב מרוב בכי. טוב, אני הולכת להביא את אחותי ובאה. טוב, הבאתי את אחותי. טוב, אני לא יודעת אם תראו אותה רגע. את היד שלי רואים פה קצת. הנה אחותי. פה, הנה. אני פה. קצת. אני צריכה לישון, הם יראו אותה. מתי שיגמר הסרטון, אני צריכה לדבר עם... לא משנה, אני צריכה לדבר עם מישהו. אז לא משנה. אז זהו לישון. טוב, אז ביי, אין לי כוח לעשות את זה.